אתה כבר קופץ. היי! מה נשמע? מה קורה? בסדר. מה נצב? בסדר. מה קורה? שלום. אני חושב שבאתם, מה? איך? לקחתם חופש? אין בית ספר? מה? אין עבודה. אין שפה. אין מורה לעברית. אין בוחן באנגלית. אין? יהיה מחר. טוב. טוב, כל פעם מפתיעים... פולינה, בואי. כן, אני רואה, וואי, זה הפתעה. פולינה, בואי, כל פעם מפתיעים אותך. עכשיו אתם משקיעות, אבל על הזמן. כן, תודה. וואי, אולי נפרוש מהמוזיקה. עולם הדוגמנות. תעבור לדגמן. איזה וואי, יופי. איזה יופי. איזה יופי. מה יש פה? כל התמונות שלנו. כל התמונות מכל הזמנים? וואו. נראה. וואו, איזה היסטוריה, חבל על הזמן. כשהתחלת לרקוד בתוכנית, מה היו ציפיותיך? וואה. האמת מאוד מאוד חששתי, אבל הציפייה שלי זו הייתה מטרה אחת, ליהנות ולבוא לקבל עוד סיפוק, ולא רק משירה, אלא גם מריקוד, כי זה קשור למוזיקה. אז אמרתי, אם אפשר לשלב ביחד עם הקריירה, גם ריקוד, ביחד עם המוזיקה, ביחד, הייתי גם בצחוק מהעבודה. לשלב... זה יפה, תודה, אפילו לא ראיתי. אם אפשר לשלב כמה דברים במשך החיים שלך, בקריירה שלך, זה טוב. עוד כפיים למשה. זה מזכיר לי את אחת התרבות, ישבו מקרים מסתיר סקרות כאלה. במערכת הביטחון אבל עשיתי לך שיש לך... תעשה רטט.